גן ריק, אין אף ילד. רק דוד כאן בשער, בודד. זה המטבח המיוחד של הגן, שמבשלים בו את האוכל במקום כל יום, טרי טרי. ושימו לב מה קורה כאן, זה מה שהילדים שלנו הולכים לאכול, אמורים לאכול היום בצהריים. מכינים פה בצק במקום. פיצה, פיצה, הולכת להיות פה פיצה, עבודת יד. ואת זה רוצים לקחת לנו בשביל איזה שטות, אני לא יודעת למה, באמת. אין שום ילד. גן לילך, ריק לחלוטין. גן חצב, ריק לחלוטין. בוקר טוב. אין שום ילד. בואו נראה מה קורה בגן רקפת. אף לא ילד. בוקר טוב. לא הגיעו ילדים היום, אני רואה. בוקר טוב למירי שמחפשת ילדים ולא מוצאת. החצר שלנו, של הילדים, חצר האהובה כל כך, ריקה לחלוטין.